משהו. אני רואה את ההופעה... זה הג'וד שהכניס לנו לבר בשנה שעברה, אגב. אני אספר את הסיפור הזאת פעם, דרך, שתי משהו. לפני שנה... אתה אומר. אוקיי. נגמר הסיפור. לפני שנה, בחודשיים, אז איפה הילד בסיבוב של זמן סוכר, היה להם מלא הופעות סולד אאוט. וגם הקרובה בברבי שהייתה להם הקודם הייתה כבר סולד אאוט. ואז אני מקבל טלפון מחיימי בבוקר והוא אומר, יוסי, אני נוסע באוטו ושומע מלא פונץ' עם החברה, עם הבת זוג שלי, עם יולי, ויולי אומרת, למה שפונץ' לא יבואו לו לפתוח, להופיע איתכם או משהו? וזהו, ומאז, אז לא שם. אני רוצה להגיד גם משהו לכם. עכשיו שאני מקשיב להופעה הזאת, אני קולט עד כמה איפה הילד חייבת השראה ללהקה הזאת, שהקדימה אותנו, פשוט מאוד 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 מרגש אותנו להיות כאן. תודה רבה לכם על ההשראה. אוקיי. אני חוזר חבר, אבל המילים, אבל אני עובד. יש לבירה בשבתים משנה לשנה, החזקים מסתובבים הראש באדמה, והאנשים שלהם מדברות ערבית, הילדים שלהם מציעים עברית, שמשתלטת על עצמם, אותם ערבית, ובורחת מעצמם, בלי להרגיש. עוד לא למדנו שום דבר משיטוט ברחובות, לא שמהבית ספר נשאר לנו משהו, עוד לא למדנו שום דבר משיטוט ברחובות. שמש מתקרבת לסגורות הרחובות, השמש הזמן שעושה לנו לבכות, זה הזמן שמסתובבת קוביות בידיים שחזר בשבתים שחור בעיניים. הייתי בורח בעת המלחמה, הייתי מתעצל ושולח פניה, והייתי משקר ושקלות לטפל ולא מסתער עוד לא למדנו שום דבר משיטוט ברחובות, לא שומע בית ספר נשאר לנו משהו, עוד לא למדנו שום דבר משיטוט ברחובות.